عيني محد معاه والخا شمعتي التغاب رئيه نحكي لخابغ خاب أغمض أموت של הלכה רואה לכל בניי סנה ראשך יוסף עוד חי כותב בשביל ללמוד תורה קדוש ברוך הוא ללמוד ולמד אז אני לא יכול ללמד כל העולם איפה אני? כן, הם לומדים כמו שאני בעצמי ללמד אותם היה גאון אחד ובשנאו זה המלומדים מעשה בתורת חסד הוא אומר תורת סביבתם אותנו ללמד תורה לאחרים אבל תשכחי ואין לי כוח לכן חברתי הספר הזה מי שאין בו הרי הוא תמיד שלי הייתי הולך פעם על ידי יש ישיבת סטמר פתאום בא לפניי אחד זקן מסטמר אבל קרב אליי 90 נשק קטנים מה אומר כבודו? הוא אומר אני תמיד שכבודו אתה תלמיד? איך אתה תלמיד שלי? אני מכיר אותך אני לומד בספרים של כבודו ואני נהנה בדבריו מה שכתבתי אותי מהשרוול אבל לא עמדתי בהם זה עמלה של תורה ולכן כתבתי מה שכתבתי ברוך השם וזה הכינו שלומדים ביום אלפים לומדים בספרים האלה ועומדים על האמת ושווה דיינים אמרו לי שאנחנו לא יכולים לזוז בלי יביע עומר כן, ברוך השם אני מחזק את ידיך שאתה חוזר ומדפיס אותם מהדורה שנייה עם מוספות, עם תיקונים תזכה למצוות תלך ימים ושנים כמו שכתוב בתורה יחייך ואורך ימיך אמן ואמן